הליך חיזוק שלילי. במהלך היום אנו נתקלים בהמון גירויים לא נעימים שקורים לנו, ובלי לשים לב, לעתים אנחנו מבצעים פעולות כדי להסיר את הדברים הלא נעימים האלה. וכשזה עובד לנו, זה נקרא חיזוק. חיזוק אינו הליך בו מיד לאחר תגובה מסוימת מוצא גירוי, וכתוצאה מכך שכיחות ההתנהגות בעתיד עולה. אז בעצם בהליך החיזוק השלילי, אנו מסירים גירוי אברסיבי, גירוי שלא נעים לנו בכלל. אנחנו עושים כל מיני פעולות מודעות ולא מודעות, שמסייעות לנו בכך. רעש לא נעים של מכוניות, ידיים מלוכלכות או רטובות שאנחנו חייבים לשטוף ולנגב מהר, וכמובן כיבוי השעון מעורר בבוקר שכל כך מטריד אותנו, אנחנו פשוט משתיקים אותו. ושלא תטעו, לא תמיד זה כל כך טוב. החיזוק השלילי עלול להגביר התנהגות לא נאותה בקרב ילדים, כמו למשל בסרטון הזה. אמא, סיימתי לאכול, אפשר ארטיק? לא, את לא מקבלת עכשיו ארטיק. תחילה הם לא מרשה לילדה לאכול ארטיק, אבל אחר כך בעקבות הבכי הלא נעים שהאמא שומעת, היא מחליטה להסיר את הבכי מעל עצמה ולתת לילדה ארטיק. טוב, אני אביא לך, העיקר שתהיי בשקט. במידה ושכיחות ההתנהגות של הילדה תחזור בעתיד, זהו חיזוק שלילי.